אוקיי, אז בואו נעשה פה סרטון על הרויאל שלקחתי עכשיו. כמו שאתם רואים פה, בן אדם החיט עצמו ואני מעל, מלמעלה עם החללית מנסה לפגוע בו, לא ידעתי שהוא כזה לואו. אבל אם תסתכלו אותי מהחללית מנסה לפגוע, מנסה לפגוע. עכשיו הוא כל הזמן בורח כי זה אף כזה. בואו נחזור לזווית שלו. אבל זהו ככה, בורח ובורח, בורח ובורח, מסתכל עליי, איך מתקלל את הרגע שהוא פגש אותי שם, בורח ובורח, יורה עליי, בסוף מקבל בום קטנה, בוא נראה, והוא פגע לי בחללית, אני לא הפסקתי לראות עליו, המשכתי והמשכתי, בטעות הטמבל הזה העיף את עצמו לצד השני. בטעות הטמבל העיף את עצמו לצד השני באמת. יפה. בואו נמשיך מהזווית שלי. עכשיו שימו לב מה קורה פה. אני הייתי למעלה כל הזמן. למטה היו עוד שני אנשים. או אפילו שלושה. בואו נראה מה קרה שם. רואים שהם בנאים מטורפים, שיש להם... יש להם מושג מה הם עושים. וואי, איזה קרבות הלכו שם. וואה, אפשר לראות פה אדיטים, יש רמח. היה פה קרב רציני. נתן פה אדיט, ההוא בנה לו קיר. היו פה קרבות כאלה, מטורפים. שם פה את הריקון סקנר לראות מה קורה. פתח. רק שהוא כולו דרוך, מחכה כבר על רגע לתת את השוטגן. היה פה קרב מטורף למטה. שוב הוא סורק. או הנה הנה, השניים רבים שמה. אוקיי. אחד הרג, עכשיו יש שניים. למטה. אני בחללית למעלה כל הזמן הזה. אוקיי, פה הם מתחילים, הוא ראה בילד פייט. טוב, הוא קצת התבלבל. קצת נתקע פה בגג, הייתי אומר. אוקיי, אבל הוא מהר מאוד ממשיך. בונה יפה. יוצא, עושה טאנלים. בזמן הזה אני מלמעלה. בום, הרג אותו. אז נשאר האחרון. מה עם האחרון? רגע, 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 אני לא מבין. אני לא מבין משהו. בוא נחזור רגע לפה. זה מה שאני עושה למעלה, זה נחמד. בוא נעשה רגע פאוז. אני רוצה... לראות מה קרה פה. אוקיי, אז היו פה שניים. הם היו פה. אחד למעלה. פה הוא קיבל שוטגן. כמעט קיבל שוטגן בעצם, בואו נראה. אבל זה שחקן עם הרבה קילים. עשה בנייה פה. שימו לב שאני פה כל הזמן הזה מלמעלה. עם החללית אפילו לא רואים אותי. בואו נראה מה קורה פה עדיין. אוקיי, אז יש לנו פה אותו. ואותו מלמטה. הם ממשיכים, ממשיכים, בונים יפה. אוקיי, עכשיו הוא פה, והוא פה נתן שוטגן. יכול להיות שהשוטגן הזה גמר אותו? אני בזמן הזה, מה אני עושה? אני בחללית כבר מתחיל לראות עליהם.
כי עכשיו פה הוא חשוף לגמרי. נראה לי עכשיו הוא ייתן אותו שוב גם. הנה, הוא התחבא כזה בעץ, ואז הוא נתן לו שוב גם. אה, הוא ירה עליו, הרג אותו. אוקיי, ואז מה קרה? הוא נפל, הוא נפל אל מותו, הבנתי. אה לא, הוא נפל ממני, אפשר לראות בסימן שהוא מת מהמכה של החללית שהייתה ככה למעלה. יפה מאוד, יפה מאוד.